הראשון לספטמבר מגיע, ואיתו יחזרו אלפי תלמידים לבתי הספר. אז רגע לפני החזרה ללימודים, הנה מספר טיפים לבחירת תיק גב. דבר ראשון, בחרו תיק שמיועד לילדים. תיקים אלה עשויים בדרך כלל מחומרים קלים יותר מאשר תיקים למבוגרים. משקל התיק ותכולתו צריכים להיות לא יותר מ-20% ממשקל הילד. ודאו שהילד לא לוקח ציוד מיותר שאינו צריך באותו היום. תיק גב כבד מדי גורם להטיית הגב, הראש והכתפיים קדימה ולהליכה לא זקופה. עדיף שלתיק יהיו כתפיות רחבות לפיזור העומס. הכתפיות אמורות להיות מונחות על האזור שבין הצוואר לכתף ולא על מפרק הכתף עצמו. כאשר לובשים את התיק, הוא צריך להיות צמוד לגוף ככל הניתן, ולרוב אפשר להצמיד את התיק לגב על ידי קיצור הרצועות. גודל התיק צריך להיות מגובה הכתפיים ולהגיע לא יותר מ-5 סנטימטרים מתחת לגובה המותניים. ועוד כמה טיפים. ירזו את הדברים הכבדים בתא הכי קרוב לגב הילד על מנת להפחית את העומס מהגב של הילד. וכמובן, למדו את הילד לסחוב את התיק על שתי הכתפיים. אם לתיק יש רצועות לבטן, אפשר להשתמש גם בהן לפיזור עומס בצורה טובה יותר. אם יש לכם עוד שאלות, אתם מוזמנים לשאול אותן בתגובות של הסרטון. ושתהיה לכולנו שנת לימודים מוצלחת.